בעזרת השם בישועתו אנחנו נמשיך לימוד אוצרות חיים. אנחנו בשיעור שני, בשיעור הקודם התחלנו קצת, אבל עכשיו אנחנו ממשיכים בלב ליבו של תמצית ועזרה של כל שאר העקודים, בעמוד פ"ז, בעמודי המתוק מדבש, אנחנו באות ה' בתמצית. אומר הרב, וכן יצא באורות אחף 10 אורות מקיפים. זאת אומרת אורות אחף זה הכוונה אורות אוזן חותם פה, אורות אוזן חותם פה, יצא 10 מקיפים, מתחלקים כנ"ל, זאת אומרת זה מתעלה כמו שדיברנו לפני זה, את 5 חלוקות, כתר, חוכמה, בינה, זעיר אנפין והמלכות. רק יש ביושר ויש במקיף. הוא מבואר בעץ חיים במפרשים כאן שיש 2 סוגי מקיפים. מקיפים כוללים, עכשיו אנחנו נכנסים לפרטים קצת של עניין אורות אחף, אורות שיצאו מאוזן חותם פה של אדם קדמון. יש מקיפים כוללים ומקיפים פרטיים פנימיים. באורות האוזן, כן, זה אורות הכי גבוהים יחסית מאוזן חותם פה, באורות האוזן וחותם כל המקיפים הם 10. יש 10 מקיפים שמתעלקים ל5. זה 10 ספירות מקיפות, זה 5 פרצופים מקיפים כידוע, שמחלקים כתר, חוכמה, בינה, דעת וכו', כל הספירות, זה 5 פרצופים, כמו שאמרנו כמה פעמים. וזהו מבואר מה שראינו בפרק א' של השער הזה. ומקיפים הכוללים יצאו רק 2, זה כבר ראינו גם כן, מקיפים הכוללים רק 2, דהיינו, והם כנגד חיה ויחידה. זה 2 המקיפים שיש, חיה ויחידה. ובאורות אוזן וחותם יצאו אורות המקיפים בין הכוללים, בין הפרטים, מיד ביציאתם. זאת אומרת, בבת האט יצאו גם המקיפים וגם הכוללים. אבל בפה, אורות הפה, שזה עצם השער שלנו, אורות העקודים, אורות הפה, מתחילה יצאו רק המקיפים הפנימיים. וזו מבואר בפרק א', ואחר כך, כשחזרו למאצילם, הרי אמרנו שכל אחד מהאורות של אורות הפה חזרו לתוך המאציל, דיינו תוך פה אדם קדמון, לקבל השלמתם. כן, כל אחד ישתלם כן נרן חי שעשירים לו. אז נתווסף בהם 2 המקיפים הכוללים, וזו מבואר פרק ג'. טוב, זה עיון מסוים של חלוקת בין אורות הפנימיים והמקיפים השונים, ולהבדיל בין אורות אוזן ואותם לאורות הפה. זה חילוק שלא כל כך דיברנו עליו בשיעורים הקודמים, על הדרך מקבלים מתנה. כעת נמשיך. באורות אוזן ואותם יצאו אורות המקיפים מרוחקים מהאורות הפנימיים ולא נתחברו יחד, כן? ולא נתחברו יחד, והמקיפים בין הכוללים בין פנימיים יצאו מצד ימין. זה מצד ימין יצא אורות, ואורות הפנימיים יצאו מצד שמאל. עכשיו לא התנגשו. למה? כי אם הם מתנגשים היה נוצר כלי ולא היה כוח בכלי לסבול את עוצם האור של אורות אוזן או חותם. ובפה יצאו כולם מחוברים מצינור אחד. אורות שישמשו כחלק מאורות הכלים, ואלה האורות שישמשו כחלק האורות של כל ספירה, יצאו מהפה כולם מאותו צינור. כן? פה יש 2 צינורות, ימין שמאל, אוזן ימין אוזן שמאל, חותם ימין חותם שמאל, אבל פה זה אותו צינור. לכן מיד הייתה בתישה והקאת אורות הפנימיים עם אורות המקיפים, כן? מה שנקרא אורות זכרים ואורות נקבות במילים אחרות. על ידי זה נעשה התחלת בחינת כלי כאן בעקודים. זה רק התחלה, זה עדיין לא הכל. אז עצם היציאה זה כבר הגשמה מסוימת. הבתישה זה עוד סיבה להגשמה, ליצירת כלי, שהוא יעשית פחות זך מאשר עצם האור, כדי להכיל את האור, כדי להעביר את השפע של האור על העולמות שמתחת, כידוע זה עד הכללים היסודיים של כל עולם הקבלה, כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים, של לימוד תורת הקבלה. אורות היוצאים מהפה של אדם קדמון, אנחנו בזין, עוד זין, אנחנו בעמוד פ' ועוד זין בסיכום פה. אורות יוצאים מהפה של אדם קדמון נקראים עולם העקודים. למה אתה קורא לזה עקודים? מלבד זה השם הפסוק ביעקב אבינו, עקודים, נקודים וברודים. אבל מה זה בדיוק פה עקודים, מה זה קשור לאורות הפה? פירושו מקושרים, והוא על שם הכתוב עקודים, נקודים וברודים,
ולפי שכאן הוא המקום שהתחיל להיות בחינת כלי. מושג של כלי, עדיין לא כלי שלם, כן? והכלי של העקודים הוא רק בחינת כלי אחד, לא 10 כלים ל10 ספירות של עולם העקודים, אלא זה כלי אחד עם 10 מעלוקות של 10 אורות של ספירות אורות הפה, אורות העקודים, ומתקשרים ומתעברים 10 אורות הפנימיים והמקיפים, כן? 10 אורות הפנימיים והמקיפים הפנימיים יחד לתוך כלי אחד. ומילת עקודים שכתוב בתורה רומזת על קשר ועיבור זה. את הקשר של האורות השונים האלו. ומה שכתוב נקודים וברודים הם רומזים על העולמות שמן העקודים ולמטה. זאת אומרת נקודים זה אורות העיניים, זה נקרא עולם האצילות לפני התיקון, כן? ועולם הברודים זה עולם האצילות אחרי התיקון, זאת אומרת אחרי שנשברו 7 הסירות תחתונות ונתקנו, זה מהלך שלם בעזרת השם. והנה, בתורה נרמז רק מעולם העקודים ולמטה. זאת אומרת, תורה זה הכוונה ספר תורה. לא מוזכר שמה לא אורות אוזן, חותם, לא. רק מעקודים אורות הפה ומטה. עקודים, נקודים וברודים. אבל לא אורות אוזן, חותם. למה? ולא עולמות שלמעלה מהם, כמו חותם ואוזניים. כן? והטעם, לפי שרק מהפה ולמטה התחיל בחינת כלים, רק משם, לפני זה לא היה כלים, לא היה התנגשות, יצאו מרוחקים, אורות הזכרים, הנקבות וכו', ימין ושמאל, ולא למעלה ממנו, ובחינת הכלים הם סוד כ"ב אותיות התורה. לכן נרמזים רק העולמות שמן העקודים ולמטה באותיות התורה. הרי התורה, אותיות התורה, ספר תורה, בראשית ברא אלוקים, בית רש וכו', זה כלים שמכילים את האור כדי להעביר אותו הלאה. מי אומר כלים? אומר עקודים, שזה גם כן התחלת בחינת כלים. אבל התורה שכולה אותיות, כולה כלים, לא יכולה להיות קשורה לעולם אורות האוזניים, אותם ששמה לא קשור למושג של כלי בכלל. זהו. עכשיו, בפה היו 4 בחינות, שנקראים 4,000. זה גם כן הערכנו הרבה, עכשיו אנחנו עושים את זה קצירת העומר, כן? יש 4,000, מושג של 4,000, ששורשם הם מאורות האוזניים והאותם. זאת אומרת, זה הצטרפות של אורות האוזניים והאותם, צירוף מסוים, עושה 4 סוגי א', מה שקראנו, אמרנו כמה פעמים, 2 יבי ו2 יבד. יש א' בצורה יבי, י', קו וי' למטה. או יבד, זה הכוונה י' ו' ולמטה הרגל השמאלית התחתונה היא ד' הפוכה. אז מה שאומר פה, בפה היו 4 בחינות אלפין, ששורשם הם מאורות האוזניים והאותם, שנמשכו בפנימיות האדם קדמון לתוך הפה. זאת אומרת, האורות, יש חלק מהאורות של האוזניים שיצאו מחוץ לאדם קדמון. אורות האוזניים, אורות האותם, אבל חלק מהאורות האלו נשארו בפנימיות אדם קדמון, חלק מהאוזניים, חלק מאורות האוזניים והאותם, ויצאו דרך הפה. והצירוף הזה שהאורות שנשארו בפנימיות יצאו דרך הפה, זה השורש ל4 סוגי א' האלו. ופת, עכשיו הוא מסביר את זה הלאה, שנמשכו בפנימיות אדם קדמון לתוך הפה, והם 2 בחינות הבל הנקראות אור הזך. עכשיו יש 2 סוגי הבלים ו2 סוגי דיבורים. הבל עליון ימין, הבל עליון ימין, הבל ימין, הבל שמאל, עוד פעם, הבל עליון, הבל תחתון, מצד ימין. דיבור עליון, דיבור תחתון, מצד שמאל. זה מה שיש פה, כן? בחינות דיבור הנקראות אור הגס. אז יש לנו אור הזך, זה הבל והבל, מצד ימין, ואור הגס יותר, כלומר השורש של הכלים, זה דיבור ודיבור מצד שמאל. לחי עליון, לחי תחתון, זאת אומרת, השפה העליונה, השפה התחתונה. והם שרשים ל2 בחינות שהם 4 לאר שיצאו מאוס לפה. זאת אומרת, מה שורש של 2 הבלים ו2 הדיבורים? זה 4,000 שבתוך האדם קדמון. כי מהצירוף של אורות אוזן ואותם. כי בחינות הבל הם השורשים לאור פנימי ואור מקיף. אורות. כן? הבל עליון זה אור הכי גבוה מקיף. הבל תחתון אור נמוך יותר פנימי. דיבור עליון זה חלק הזך יותר של הכלי, חיצוניות הכלי.
דיבור תחתון זה פנימיות הכלי. נכון? זה כבר הסברנו את זה בעריכות. כי שתי בחינות הן עוזר. ההבל הם השורשים לאור הפנימי ואור המקיף. אני מדלג, ושתי בחינות דיבור הם השורשים לשתי בחינות הכלי. פנימיות הכלי, חיצוניות הכלי. ובתוך הפה הם מתעלקים כך. זה בהתבטאות העצונה, כביכול, האורות כשיוצאים מתוך הפה לעוץ לפה, שתי הבלים, שתי דיבורים, אור מקיף, אור פנימי, חיצוניות הכלי, פנימיות הכלי. אבל בשורש הפנימי, מה זה באותיות הקודש? שתי יביא, שתי יבד. יביא עד אור, יביא עד אור, יבד עד כלי, יבד עד כלי. דהיינו, מקיף פנימי, חיצוניות הכלי, פנימיות הכלי. מה שאומר פה, שתי בחינות דיבור הם שורשים לשתי בחינות הכלי. דהיינו פנימיות הכלי וחיצוניות הכלי. ובתוך הפה, הנה אני עוזר המשפט, הם מתעלקים כך, שתי בחינות הבל, הבל זה יותר גבוה מדיבור, כי זה לא נרגש, זה לא מגושם כל כך, זה הבל. שתי בחינות הבל בצד ימין, הבל של מעלה הוא שורש בחינת אור מקיף. הבל של מטה הוא שורש בחינת אור פנימי. ובבחינת דיבור, באמצע שמאל, דיבור העליון שורש כלי החיצון, גבוה יותר, כי זה עליון. ודיבור של למטה זה גם דיבור וגם למטה וגם מצד שמאל, אז זה הכי נמוך, זה שורש כלי הפנימי. עכשיו באורות הפה, נתקדם מעלה באות י', באורות הפה, מי ששמע טוב כל השיעורים עד עכשיו, זה רץ. זה, כמו שאומרים, זה תענוג. כל התורה היא תענוג. כל אומר כשעוזרים הכל מתחבר ברצף, בקצב. באורות הפה לא נתגלה מיד בחינת הכלי. כן, אורות הפה, בחינת הכלי זה לא היה בפעם אחת. להבדיל, בשונה, מאורות הנקודים, שמה יצאו כלים, רק אחר כך נשברו. פה זה לא נוצר מהר הכלי, אלא יצאו בבחינת אור הגס. זה עדיין אור איכשהו, גס יותר, לא כלי עדיין מגומר. וזהו שורש בחינת הכלי. והיינו שאחר יציאתם מהפה, היו עוד כמה סיבות ושלבים, מה שאנחנו למדנו לאורך השער, שעל ידם נעשה עקה בחינת כלי בצורה מושלמת ומוחלטת של 10 כלים של 10 ספירות של אורות הפה, עולם העקודים. הנה, בתשעת האורות הפנימיים, המקיפים הפנימיים, זה סיבה אחת. שנית, עוד סיבה שמקדמת תהליך של יצירת הכלים של אורות הפה, של 10 ספירות של אורות הפה. כשיצאו האורות מהפה היו כל בחינות האורות מעורבים יעד. חלק האור שעתיד לשמש לכלי וחלק האור שעתיד להיות האור של כל ספירה וספירה. ועל ידי יציאתם לחוץ קנה האור היותר עביות יותר. אז עצם היציאה מהפה זה גם סיבה לעבות יותר, לקדם יותר את היצירה, את ההתקשרות של הכלי. ועל ידי כן לא היה יכול לעזור למקורו להשתלם. זאת אומרת, החלק של האור שהתעבה, כבר אין לו אפשרות, מחמת עביותו, אין לו אפשרות לעזור להשתלם בפה. נפשט האור הזך ממנו, אז האור הזך יותר, שעדיין לא התגשם, הוא כן יכול להיות מתנתק כדי להיכנס בעזרה לפה אדם קדמון, כדי להשתלם בחלקי נרן חי שעשימו לו בחלקי האור שבו, של כל ספירה וספירה. ועלה אל מקורו להשתלם, ואז נתוסף באור האב עיבוי יותר על עיבוי, עוד סיבה לעיבוי. א', הבתישה, ב', היציאה מהפה, ג', ההתנתקות מהאור כדי להשתלם מהכלי שלו. שלישי, עוד דבר, על ידי בתישת אור העוזר באור הרשימון. אנחנו נראה את זה בהמשך, שכל ספירה כשהיא עולה להשתלם, יש אור עוזר סיבה. ואור עוזר מתנגש עם האור הרשימו. כל ספירה לפני שעוזבת משאירה רשימו. וגם תוך כדי יש אור עוזר סיבה. אור עוזר הוא נקבה, הוא דין. האור ישר, הרשימו של אור ישר הוא זכר. מתנגשים, עוד סיבה לקדם עוד שלב של התעבות, התגשמות, יצירת הכלי. שלב הבא, והנה הכלי שבעולם העקודים לא נעשה כמו הכלי שבעולם הנקודים. הכלי בעולם העקודים, אורות הפה, לא נעשה כמו הכלי שבעולם הנקודים, אורות העיניים שנראה בשער הבא בעזרת השם. שם היו כלים נפרדים לכל אחת מ10 הספירות. 10 כלים נפרדים ל10 ספירות שונות של עולם הנקודים. אורות העיניים, הצילות מן התיקון. שמה יצאו מלכתחילה אורות העיניים ויצרו 10 כלים ו10 אורות. 10 כלים ואחר כך נכנסו אורות. חלק מהכלים לא סבלו ונשברו, אבל היה 10 כלים כבר מגומרים.
לא היה צריך לגמר יותר, כביכול. לכן אף על פי, אז עוד פעם, הנה הכלי שבעולם העקודים לא נעשה כמו הכלי שבעולם הנקודים. ששם בעולם הנקודים, אורות העיניים, מה שנראה אחר כך, סג דה סג, שם היו כלים נפרדים לכל עד מ10 הספירות, אבל הכלי של העקודים היה זר בתכלית הזיכוך. כאילו עד כמה שהוא כלי, הוא יעשית לאור של כל ספירה, הוא פחות זך, אבל עדיין בדרכת זכות, שלא מהר הוא נהפך לכלי. לכן אף על פי שהיו 10 כלים ל10 ספירות, מכל מקום מרוב זכותם, כמובן דקותם של חלק האור של כל כלי, לא נגלה חילוק בחינתם. לא היה כל כך ניכר הבדל בין ספירה פלונית לאלמונית במסגרת עולם העקודים. עד שהיו נראים רק ככלי אחד, לדוגמה. כמו שכתבנו לאל, פרק א' של תנת"ע. טוב, זה נדלג על הסוגריים. הלאה. והנה, עוד י"ב. בכלים יש 2 בחינות, פנימי וחיצון. אמרנו כמה וכמה פעמים. לפי האמת, יש יותר מזה. יש אלק חיצוניות הכלי, אמצעיות הכלי, ופנימיות הכלי. ובינתיים נסתפק ב2. 2 בחינות, 2 עלקים שמרכיבים כל כלי של כל ספירה. בכלים יש 2 בחינות, פנימי וחיצון. ובאורות היוצאים מהפה, שורשם כבר אמרנו מקודם, 4,000 שהיו בפה, כן? יבי, יבי, יבד, יבד, כל אחד מה-1,000 האלו הוא שורש או לאור, או לחלק מאור, או לחלק מהכלי של עולם אורות הפה, אורות הקדים. אז הוא אומר, באורות היוצאים מהפה, שורשם הם 4,000 שהיו בפה. 2 מהם הם מבחינת דיבור, ששורשם מאור של אוזן שמאל ואותם שמאל. אוזן שמאל, אותם שמאל, אלה כאור שנשאר ולא יצא מאוזניים, יצא מתוך הפה, והוא השורש לדיבור עליון, דיבור תחתון, דהיינו שורש לחיצוניות הכלי ופנימיות הכלי. אוזן יותר גבוה, דיבור יותר נמוך. נכון? סליחה, דיבור עליון יותר גבוה, דיבור תחתון יותר נמוך. זה מילא השורש של הדיבור שיצא מצד שמאל למעלה מהלחי העליון, מהשפה העליונה, זה מהאוזן השמאלית, החלק שנכנס דרך הפנימיות יצא מהפה. והשורש של דיבור התחתון, התחתון מצד שמאל, זה מהחותם השמאלי, נכון? זה מה שהוא אומר פה. ומאור העליון של אוזן השמאלי נעשה חיצוניות הכלי. ומאור של אותם שמאל נעשה פנימיות הכלי, מה שאמרנו עכשיו. אז פה חיצוניות פנימיות, דיינו אוזן הבל עליון, אוזן שמאל הבל עליון, חותם שמאל הבל תחתון, הבל עליון שורש חיצוניות הכלי, הבל תחתון שורש פנימיות הכלי. כזה. חיצוניות הכלי, עכשיו נמשיך עוד שלב. חיצוניות הכלי ששורשו מן האוזן היותר גדול, הוא מעולה מן הפנימיות הכלי ששורשו מן האותם. הרי מה יותר גדול, אוזן או אותם? אוזן. אוזן, הפיוט. זה ממילא, אם אוזן יותר גדול, הוא צריך להיות שורש לחלק של הכלי היותר גדול. אוזן יותר גדול מחותם. אז דיבור עליון יותר גדול מדיבור תחתון, דיבור עליון יש שורש לחיצוניות הכלי היותר גבוה, ודיבור תחתון, ששורשו מהחותם שהוא יותר נמוך מהאוזן, יש שורש לפנימיות הכלי שהוא יותר קטן מחיצוניות הכלי. דברים שאמרנו כמה פעמים, ברור לנו? אם לא נחזור את זה. טוב? מובן. חיצוניות הכלי ששורשו מן האוזן הוא יותר גדול, הוא מעולה מפנימיות הכלי ששורשו מן האותם, ולפי חוש הראות. יש פה איזו שאלה שכבר דנו בה, אותות עין דן בה, לפי חוש הראות, כוונה עינינו הרואות, שפנימיות הכלי זך יותר מפנימיות. קח כלי, קח כוס. מה לעיניך יותר נקי וזך? פנימיות. מביא הכרם שלמה, למה? כי רגילות העולם, רבי אליהו, רבי סלמן, אביו של רבי מרדכי אליהו, זוכרתם את הגמרא עלינו. התכוונתי לזה. כן? הרב סלמן כותב שבדרך כלל שוטפים מהכלי הפנימיות. אתה לא כל כך מבריק את החיצוניות, כי מי שותה שם? אבל את הפנימיות אתה שותה. ממילא נשאלת השאלה, הואיל ומה שקורה בעולם הזה זה מעין העולמות העליונים, ובעולם הזה אנחנו יותר מבריקים, יותר זך ונקי ומצועסע ומסודר. הפנימיות הכלי היה צריך להיות אם כן פה להפך. מצד אחד בעולמות העליונים אתה אומר לי ששורש החיצוניות הוא מהאוזן של הכלי, ושורש של פנימיות הכלי זה מהאותם. האם פנימיות הכלי בעינינו יותר חשוב מחיצוניות הכלי, אז צריך להיות גם בעולמות העליונים שהשורש לפנימיות הכלי יהיה מאוזן שמאל,
והשורש עציונות הכלי שהוא פחות זר, פחות מצועצע, פחות מבריק, יהיה מהאוטם שהוא יותר נמוך מהאוזן. זה מה שהוא שואל פה. לפי חוש הראות רואים שפנימיות הכלי זר יותר מעציוניותו. יש לנו כלל, כי מה שנוהג כאן בעולם התחתון, כך הוא בשורש העולם העליון. כעת שכתוב בשרי, זה אלוה, זה פסוק, באיוב, כן, י"ט כ"ו. ואז זה כתב האריזה על כי טעם הדבר הוא משום שהכלי מזדכך על ידי אור המקיף הפנימי. אור המקיף והפנימי, סליחה, שתי הדברים. והיינו, כי אור הפנימי נכנס בתוך הכלי, והמקיף מעמד רוב אורו אינו יכול להיות מוגבל בתוך הכלי, ולכן נשאר בחוץ. והנה, הכלי מזדכך מכוח האורות מבפנים ומבחוץ, יש השפעה דו צדדית. פנימיות הכלי מקבל שתי סיבות לצעצוע, גם האור הפנימי שנכנס לתוך פנימיות הכלי, וגם אור העיצון שנותן את זיוו והדרו והשפעתו מבחוץ לבפנים. אמנם עובר קודם כל עיצונות הכלי רק הפנימיות, אבל זה משפיע. ופנימיות הכלי מאור פנימי, וכיוון שאור המקיף ששורשו הוא מן האוזן שהוא גדול, כן, באוזן הימין, כן, זה פה אורות, לכן הוא נשאר בחוץ, ולכן גם עיצונות הכלי צריך להיות מבחינה עליונה שהוא אוזן, כן, עיצונות הכלי, שאם לא כן לא היה יכול אור המקיף להאיר בעיצונות הכלי. זאת אומרת, אור המקיף הוא מאוזן ימין, אור השורש לעיצונות הכלי צריך להיות מול אור המקיף, צריך להיות מאוזן יותר גבוה, לא מספיק מהאוטם התחתון השמאלי, לא. לכן הוא נשאר מבחוץ, ולכן גם עיצונות הכלי צריך להיות מבחינת עליונה שהוא אוזן, שאם לא כן לא יכול אור המקיף להאיר בעיצונות הכלי. כיוון שיש הבדל והפרש גדול ביניהם, זה פוטנציאל מאוד רחוק, הבדל ביניהם. ועוד יש סיבה כאין זה, והוא שאור המקיף חשקו וחפצו להידבק עם אור הפנימי, כן? כי זה אור וזה אור, והידבקותם הם על ידי שאור המקיף מאיר ומזכך את צידו פן העיצון, ואור הפנימי מאיר ומזכך את צידו פן הפנימי, כן? ולכן שעיצונות הכלי יהיה מבחינה עליונה, ומה שבאוש הראות אנו רואים שהפנימי זך יותר, ומפני שפנימיותו הכלי, פנימיות הכלי מקבל הערה שלמה מאור הפנימי, להיותו מוגבל תוך הכלי, זה המילים. זאת אומרת, נכון שלעינינו פנימיות הכלי יותר מבריק, יותר זך מאשר חיצוניות, אבל זה עדיין לא אומר שפנימיות הכלי היא יותר חשובה מחיצוניות. למה? כן, זה עדיין לא אומר שזה, כן, זה עדיין לא אומר, זה עדיין לא אומר שזה יותר גבוה. למה? כי בגלל שפנימיות הכלי יכולה לסבול את אור הפנימי בתוספת השפעה מסוימת מאור חיצון, כמו שאמרנו מקודם, לכן יוצא שהאפקט של האורות כלפי פנימיות הכלי הוא יותר נרגש מאשר כלפי עיצונות הכלי. למה? כי עיצונות הכלי אין לה מגע עם אור הפנימי כמו שפנימיות הכלי יש לה עם אור הפנימי. אז החיסרון הזה עושה שנראה לעינינו פחות חשוב, פחות מבריק, אבל לאמיתו יותר חשוב חיצוניות הכלי. ומה הראיה? כי הוא צריך להיות צמוד לקבל השפעה מאור המקיף שהוא הרבה יותר מאור הפנימי. בקצרה, למרות שלעיני בשר נראה פנימיות הכלי יותר מבריק, זה עדיין לא אומר שפנימיות הכלי יותר חשוב מחיצוניות הכלי. כי חיצוניות הכלי יש לו העדפה שאם כי לא נקראת בעיניים, אבל באיכות יותר חשובה מצד שצריכה להתמודד בצורה משרים מהאור החיצון. אמנם האור החיצון לא דבוק בה, הוא מרחוק, אבל אם לא היה מספיק חשוב, חיצוניות הכלי לא היה סובל את זה. לכן מקור של חיצוניות הכלי זה מאוזן שמאל, ופנימיות הכלי זה מחותם שמאל. כן? דיבור אינו דיבור תחתון, יבד ויבד מה שהסברנו, ומה שאתה רואה זה רק תוצאה של צירוף שתי אורות, אבל זה לא מביע על עצמות חיצוניות ופנימיות הכלי מה דרגתם. זה התוכן של התירוץ. מובן לנו? זה התוכן פה. ביציאת האורות מהפה דאדם קדמון יצאו אור הזך והגס מעורבים ומעוברים יעד. זה אמרנו כבר כמה פעמים, כן? כשיצאו אורות הפה מהפה. לכן לא נגלה בחינת אור הגס רק על ידי יציאתם לעוץ. כי היו מעורבים בתעלה, צריך לצאת, לעשות התגשמות.
כי מתרחקים מקו האינסוף. על ידי התפרדות האורות, ואחר כך, כשעזרו האורות אחרי השתלמותם לצאת מהפדה הקדמון, אחרי שהשתלמו, חוזרים לצאת, להיכנס בכלים, לא חזרו אז הכלים להזדכך כבראשונה. זה גם שאלה, למה לא? הרי אותו סיבה שגרמה התגשמות, שכשהאורות של ספירות של הפה חזרו עזבו, גרם התגשמות. חזרו מושלמים, צריך לעזור ולעשות אותם רוחניים יותר. כמו כשיצאו מעורבים בפה בהתחלה, ומה שהגשים אותם זה ההתפרדות. כשעוזר להזדבק עם הכלי שלי, צריך לעזור כמו שיצאו בהתחלה מעורבים? לא. לפי שהכתר לא עזר לצאת. אור הכתר של אורות הפה לא עזר לצאת. נשאר תמיד במעציל. רק אור החוכמה נכנס בכלי הכתר. אז אם כן, כל ספירה נכנסה בכלי של ספירה גבוהה יותר. שום אור חזר לכלי המיועד שלו, אלא לכלי של הספירה העליונה. זה סיבה מספקת כדי להגיד שהאור שהשתלם, הוא לא משפיע על הכלי שהיה לו מקודם, כשלא עזר בפועל אליו. מובן? רק אור החוכמה נכנס בכלי הכתר, ואור הבינה בכלי החוכמה. וכן כולם, וכיוון שאור הוא קטן מן הכלי, לכן נזדככו הכלים כבראשונה. שרו בחינת כלי, ועוד, כיוון שאין האורות הנכנסים בכלים, הם בחינה אחת עם הכלי, לכן אינם מדבקים האורות והכלים ממש יעד, והכלים אינם מזדככים. עוד סיבה, שהרי הכלי, האור המדובר זה חוכמה, הכלי המדובר זה כתר, רואי ואין להם אותו סוג ספירה, זה גם סיבה שהאור לא משפיע לזכך את הכלי, כי הוא לא אותו מוצא, זה לא אותה ספירה. נוסיף עוד טיפה, עוד שורה 2, אורות הפה לא יצאו כל 10 ספירות בבת אחת, נכון? אלא זה אחר זה, כן? מה יצא ראשון, אתה זוכר? ספירת מלכות, אחר כך ספירת יסוד, אחר כך הוד, מלמטה למעלה. תחילה יצא מלכות, הפר מעולם העקודים. הנקודים נראה באיזה שם, זה להפך, שיצא קודם כל כתר, חוכמה, בינה וכו'. כפי המבואר מקודם, שיש 5 פרצופים, הנה בכל אחד... בתחילת שורה הבא, נחזור מאות ט"ז בסיכום פה, בעמוד פ"ט, חזקו ואמצו.